כרגע, בלי לזוז מהמקום שבו אתם יושבים, לחצו שתי אצבעות אל הצד הימני התחתון של הבטן, ממש מתחת לעצם הירך, שמה במקום שבו המעי הדק פוגש את המעי הגס, נמצא כיס קטן בצורת תולעת, בערך באורך של הזרת שלכם, הוא נמצא איתכם כל חייכם. וכמעט כל מה שאי פעם סיפרו לכם עליו, שגוי. במשך יותר מ-150 שנה, גדולי הרופאים הסכימו על דבר אחד לגבי האיבר הקטן הזה, הוא טעות, שריד, תקלה בתכנון, כל כך מיותר, שיותר מ-300,000 פעמים בשנה בארצות הברית בלבד, מנתח, חותך אותו ומשליך אותו לפח, ואיש אינו מתאבל עליו. כי הנה החלק המוזר, בערך אחד מכל 13 אנשים יחווה את האיבר המיותר הזה. מתנפח לפתע ומנסה להרוג אותם, אז אם הוא לא עושה כלום, אם הוא רק שריד, אז למה הגוף שלכם עדיין בונה אותו בכל פעם מחדש? ולמה, כשמדענים סוף סוף הסתכלו מקרוב, הם גילו שהוא עושה בשקט אחת המשימות החשובות ביותר שיש לכם? למה יש לכם תוספתן? התשובה משנה כל מה שחשבנו שאנחנו יודעים על האבולוציה, על הטריליונים של יצורים זעירים שחיים בתוככם, ועל ההבדל בין להחלים פעם אחת לבין לא להבריא לעולם. כדי להבין למה זאת תעלומה כזו, צריך לחזור אל האיש שהתחיל את הכל. צ'ארלס דרווין, 1871. בספרו מוצא האדם, דרווין הביט בכיס הקטן הזה וראה בו הוכחה לכל. התיאוריה שלו. הוא טען שזהו שריד מקובץ, הזנב שנותר מאיבר גדול בהרבה, ששמו המעי העיוור. אבותיכם הקדומים, כך אמר, היו אוכלי עלים. הם נזקקו לתת סיסה גדול כדי לפרק צמחים קשים וסיבים, אבל ככל שהתפתחנו והתזונה נעשתה קלה יותר, אותו תא הצטמק, והתוספתן היה הזנב הקטן והמיותר שנשאר מאחור. זה היה רעיון יפהפה, הוא הסביר את הצורה, הוא הסביר את המיקום, הוא אפילו הסביר למה הדבר הזה נדבק. צינור צר וללא מוצא הוא בדיוק סוג הצנרת שנסתמת ומזדהמת. וכך הפך התוספתן לדוגמה הקלאסית מספרי הלימוד לאיבר שריד. חלק חסר תכלית, אפילו קראנו לו בשם של מחשבה שנייה. תוספתן, אותה מילה ממש, כמו הדפים הנוספים שמודבקים בסוף של ספר. החלק שאיש לא קורא. במשך דורות מנתחים שכבר ניתחו בבטן שלכם. נהגו לעתים לכרות תוספתן בריא לחלוטין ליתר ביטחון, בהנחה שלא תתגעגעו אליו. אבל הנה החלק שהיה צריך להטריד את כולם. האבולוציה חסרת רחמים. היא לא שומרת על דברים שעולים לכם ולא נותנים דבר. בתמורה ובמיוחד דברים שעלולים להרוג אתכם. ותוספתן שהתפוצץ לפני הרפואה המודרנית, היה לעתים קרובות גזר דין מוות. אז חשבו מה זה אומר, איבר שכביכול לא עושה כלום, אבל מדי פעם מתפוצץ והורג אתכם עוד לפני שהספקתם להביא ילדים. זה בדיוק סוג הדבר שהברירה הטבעית מוחקת, במהירות, ובכל זאת היא לא מחקה. באורך מאות אלפי שנים, הגוף שלכם מעולם לא הפסיק לבנות אותו. איבר מיותר ומסוכן באמת היה אמור להיעלם. זה סירב. וזה היה הרמז שכולם התעלמו ממנו. הסדק האמיתי הראשון ברעיון של דרווין הגיע משאלה פשוטה, שאיש לא שאל, למה האיבר המיותר הזה גדוש ברקמת מערכת חיסון? כי כך זה. התוספתן שלכם הוא אחד מאזורי הרקמה העסוקים ביותר חיסונית. בכל הגוף שלכם הוא צפוף ברקמה לימפטית. הוא אתר מרכזי שבו אתם מייצרים חומר ששמו אימונוגלובולין A, הנוגדן שמסייר במעי ושומר על הסדר בין החיידקים, שחיים שם, זה לא נראה כמו שריד מת ונשכח. זהו איבר עם תפקיד. בשנת 2007, שני חוקרים במרכז הרפואי של אוניברסיטת דיוק, וויליאם פארקר ורנדל בולינג'ר, פרסמו מהו אותו תפקיד בכתב העת לביולוגיה תיאורטית. הם קראו לזה בית המבטחים. הנה הרעיון. המעי שלכם הוא בית לטריליוני חיידקים, ואתם זקוקים להם. הם מעכלים את המזון שלכם, הם מאמנים את מערכת החיסון שלכם, הם דוחקים החוצה את המיקרובים המסוכנים שאחרת היו משתלטים. ההישרדות שלכם תלויה באוכלוסייה הבלתי נראית הזו. אבל מדי פעם משהו משתבש לחלוטין. דיזינטריה, חולרה, זיהום אכזרי. והמעי שלכם עושה את הדבר היחיד שהוא יכול כדי לשטוף את האי. הוא מרוקן את עצמו בעוצמה.
ותוך שעות ספורות כל אותה אוכלוסייה של חיידקים טובים נעלמה, נשטפה. אז מאיפה היא חוזרת, התוספתן? הביטו היכן הוא ממוקם. כיס ללא מוצא, מוסתר ממש בצד הכביש הראשי של המעי, מחוץ לזרם התנועה. ובפנים הוא עושה משהו יוצא דופן. הוא מטפח ומגן על מושבה נסתרת של החיידקים הטובים שלכם. אטומה בתוך שכבה דקה לאורך דפנותיו, כשכל שאר המעי נשטף ומתנקה, אותה מושבה נשארת מוגנת. וברגע שהסכנה חולפת, היא זוחלת החוצה ומאכלסת מחדש את כל המערכת. זהו כונן גיבוי לחלק החי שבכם, שאי אפשר לחיות בלעדיו. אבל רעיון מבריק אינו הוכחה. וההוכחה הגיעה ממקום שאיש לא ציפה לו, מהאבולוציה עצמה. בשנת 2017, מדענית בשם הת'ר סמית, מאוניברסיטת מידווסטרן, הובילה צוות בינלאומי שעשה משהו שאיש לא עשה לפניו. הם עקבו אחר התוספתן ב-533 מיני יונקים שונים, ומיפו אותו על עץ החיים האבולוציוני. כי אם דרווין צדק, אם התוספתן הוא רק שריד שנעלם לאיתו, הוא היה אמור להופיע פעם אחת לפני זמן רב, ואז לדעוך מין אחר מין. זה לא מה שהם מצאו, אפילו לא קרוב. התוספתן התפתח באופן עצמאי יותר מ-30 פעמים נפרדות, וברגע ששושלת של בעלי חיים מקבלת אותו, הוא כמעט לעולם לא נעלם שוב. שוב ושוב, בענף אחר ענף של עץ החיים, האבולוציה המציאה את האיבר הזה מחדש ואז נאחזה בו. זוהי בדיוק טביעת האצבע הסטטיסטית של משהו שימושי, כי לא ממציאים טעות שוב ושוב. דרווין הבין את זה הפוך. התוספתן אינו מה שנשאר כשאיבר מת. הוא איבר שהאבולוציה שוב ושוב בוחרת לבנות. הוא מעולם לא היה תקלה. הוא פוליסת הביטוח של הגוף שלכם. וכאן זה מפסיק להיות תיאוריה ומתחיל להיות עליכם. כי אם התוספתן הוא באמת בית מבטחים, מאגר של חיידקים טובים שאפשר ליפול אליו בחזרה, אז יש דרך לבדוק זאת. הסירו אותו, ואנשים שאין להם אותו אמורים להתקשות להתאושש כשהמעי שלהם נמחק. זה בדיוק מה שחוקרים יצאו לחפש. בשנת 2011, בכתב העת לגסטרואנטרולוגיה ואפתולוגיה קלינית, צוות בבית החולים האוניברסיטאי וינטרופ בחן חולים שנאבקים באחד הזיהומים האכזריים ביותר שיש. קלוסטרידיום דיפיציל. אם מעולם לא שמעתם עליו, הנה מה שצריך לדעת. הוא משתלט אחרי שהחיידקים הטובים שלכם נמחקו, בדרך כלל בגלל אנטיביוטיקה. והוא מפורסם בתכונה איומה אחת. הוא חוזר שוב ושוב, אנשים מנצחים אותו, מחלימים, ואז שבועות לאחר מכן הוא שב, לפעמים לחודשים, לפעמים לשנים. הצוות בחן 254 חולים כאלה, והם גילו שדבר אחד ניבא מי יחלה שוב. משהו שאיש לא היה חושב לבדוק, האם עדיין יש להם תוספתן. החולים שאיבדו אותו היו בסבירות של יותר מפי 2 שהזיהום יחזור בסערה. וזה התאים לבית המבטחים בצורה מושלמת. הקלוסטרידיום מנצח כשהחיידקים הטובים שלכם נעלמו ואינם יכולים להשיב מלחמה. לחולים עם תוספתן היה מאגר נסתר, מושבה מוגנת, מוכנה לזרום בחזרה ולדחוק את הזיהום החוצה. לחולים בלעדיו לא היה מאיפה לטעון מחדש, למעי שלהם לא היה גיבוי, וכך הזיהום המשיך לנצח. עצרו וחשבו, מה זה אומר? האיבר שדרווין כינה טעות מיותרת, זה שהרופאים הסירו ליתר ביטחון. ושהייתם נותנים למנתח להוציא מחר בלי לחשוב פעמיים, כי אמרו לכם שהוא לא עושה כלום. עבור חלק מהאנשים, זהו ההבדל בין לנצח זיהום פעם אחת, לבין להיתקע בו. ורקמת החיסון הדחוסה בתוכו, הנוגדנים שהוא מייצר, מאמנים ומכווננים בשקט את ההגנות שלכם, עוד מלפני שנולדתם. לא רק שלא הבנו את התוספתן, לימדו אותנו להשליך אחד הדברים החשובים והשקטים ביותר שהגוף שלנו מייצר. אנחנו עדיין קוראים לו איבר שריד, חלק חילופי, שריד מן העבר. אנחנו עומדים בתור כדי שיחרטו אותו, ולא חושבים פעמיים, כי במשך 150 שנה הסיפור היה פשוט. הוא לא עושה כלום, אז הוא לא משנה. אבל מה אם הוא מעולם לא היה מיותר? מה אם הוא עבד כל הזמן הזה, בשקט, נסתר, מחזיק קו שלא ידעתם בכלל שמגנים עליו? מה אם הדבר היחיד שאי פעם באמת היה שבור, הוא ההבנה שלנו אותו? בערך אחד מכל 13 מאיתנו
יפגוש את התוספתן שלו רק פעם אחת, בלילה שבו הוא מנסה להרוג אותנו. רובנו לעולם לא נחשוב עליו בכלל, אבל הוא שם, ממש עכשיו. הכיס הקטן שדרווין ביטל כשריד, שהאבולוציה בנתה ובנתה מחדש יותר מ-30 פעמים, כי סרבה לוותר עליו. בית המבטחים, שמחזיק מושבה של חיים ברזרבה, ומחכה ליום שבו המעי שלכם יצטרך להתחיל מחדש. ההבדל השקט בין מחלה שמסתיימת לבין כזו שאינה נגמרת לעולם. לחצו שתי אצבעות אל הצד הימני התחתון של הבטן, ממש מתחת לעצם הירך. הוא היה שם כל חייכם, ועשה את אחת המשימות החשובות ביותר שיש לכם, ורובנו אפילו לא ידענו שהוא קיים.